יבואו, כאשר יבואו, שכל אחד יכין לשיעור הבא, יעתיק מהמחשב עמוד אחד של הטקסט שאנחנו היום נטפל בו, של מנדלה מוכר ספרים. אבל אני אבקש שיעשה את זה לא בהקלדת מחשב, אלא ביד. אני חושב ומאמין שעדיין העניין המוטורי של כתיבה ביד מקשר עם המוח יותר טוב כשלומדים. אחר כך, כשכולם יכתבו כמו שצריך, זה כבר לא משנה אם יקלידו. כן. עכשיו, יכול להיראות איך אומרים באנגלית, אובסוליט, לא יודע איך אומרים את זה בעברית, לבקש להעתיק מהמחשב טקסט שהוא ממילא כבר כתוב, דבר דבור על אופניו וכולי, אבל האימון המכני הזה, לדעתי יש לו ערך לימודי גדול. אני לא יודע אם אני אשכנע את כולם, אבל זה רק לטובתם, לדעתי. כן, תראה, להזיק זה לא יזיק. אז זה, כבר... את יודעת, זה מזכיר לי את הסיפור, את הבדיחה שפרופסור סדן סיפר לנו בראשית שנות ה-60, כשהתחלנו ללמוד איתו יידיש, הוא אמר שאיזה חסיד בא לרבה שלו, ואמר לו, רבה, סיפרתי לכם כבר? אני לא זוכרת. אמר לו, רבה, אשתי חולה, ולי אין פרנסה, וילדים הולכים בלי בגדים, מה עושים? הרב אמר, אל תדאג, אני אתן לך קוויטל, פתק, ואתה תחזיק אותו אצלך, והכל יהיה בסדר. הרב נותן לו קוויטל, והחסיד הוא קצת סקרן, אבל הוא לא מעז בפני הרב לחקור אותו, אז כשהוא יוצא מהפגישה, שואל את הגבאי, זה שמכניס ומוציא אל הרב, הוא אומר לו, מה כתוב פה על הקוויטל? אז הגבאי אומר, תראה, כתוב שין שין נון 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 נון. אז החסיד אומר, מה זה? הוא אומר, זה פשוט מאוד, שטן שט נישט, נוץ נוץ נישט. כן? זה לא מזיק, כן. וזה לא עוזר. כן. אדריאן, אתה איתנו? שומע? שלום. שלום. אז אנחנו בעיניים. אני היום אפרים, אדריאן, אני היום אפרים. כן, אפרים יש לו בענייני העבודה שהוא עובד, הוא קבע פגישה היום ב-6, ושהוא לא יכול לדחות אותה, אז הוא ביקש, שנינו ביקשנו מבלה להיות המודרטורית, אם אפשר להגיד ככה. אוקיי. מכיוון שהיא גם יודעת לקרוא, אז יכול להיות שחשבתי שאולי היא תקרא את העמוד הראשון, ככה שתתרשמו של הטקסט שנעבוד עליו, ואני מציע, לאור כל האימיילים שגם אני קיבלתי, של שלי ואולי גם שלך, שאנחנו נקרא את זה ישר מהמחשב, כי שם זה יותר ברור. אמרו לי, כשמדפיסים את זה, זה יוצא לא מספיק ברור, אבל מהמחשב... מטושטש, כן. לא, אבל מהמחשב אמר לי אפרים שזה בסדר. אז נעבוד על המחשב. מהו הטקסט שאנחנו היום נטפל בו? אני אחר כך, כשנתחיל ממש, אגיד יותר, זהו הטקסט הקלאסי שבו בעצם מתחילה ספרות יידיש המודרנית ב-1864. אבל הנוסח של הטקסט הוא לא זה של 64, אלא של 1906. מנדלה מוכר ספרים, שלום יעקב אברמוביץ',
ב-1864, הוא המציא את הדמות הזאת, מנדלה מוכר ספרים. לצערי הרב, ולבושתי, ואיך להגיד, לביקורת החריפה שלי על מערכת החינוך במדינת ישראל, לפני כ-30 שנה, הם הוציאו את מנדלה מוכר ספרים וכתביו מתוכנית הלימודים של ספרות בבתי הספר התיכון. מעשה חלם יותר גדול מזה אני לא ראיתי. כי מנדלה מוכר ספרים, שלום יעקב אברמוביץ', הוא אבי הספרות העברית המודרנית ואבי הספרות ביידיש המודרנית. ולהוציא קלאסיקון כזה מתוכנית הלימודים, זה פשע. כן? ועד היום, אני התעניינתי כיום אצל מחנכים בבתי הספר התיכון, הוא לא הוחזר. כן. ואתם תראו, כשנתחיל לקרוא, טוב, יידיש ודאי לא מלמדים בדרך כלל בתיכון בארץ, אבל עברית, אתה יודע אבל שיש בתי ספר שיש בהם מגמת 5 יחידות ביידיש. אני יודע, אני הרי, אם אתם לא יודעים, אני אומר לכם עכשיו, אולי כבר סיפרתי, הייתי המורה הראשון ליידיש בבתי ספר תיכון, בקריית חיים, ב-1966 עד 1968. אני התחלתי את זה שם, הודות למנהל בית הספר התיכון בקריית חיים, דוקטור אליעזר כגן, זיכרונו לברכה. הוא זה שהלך למשרד החינוך לדרוש שיתנו לו ללמד אופטטיבית, גם, הם קראו לזה וקוראים לזה עד היום לצערי, אפילו באוניברסיטה העברית, שפה זרה יידיש. אז אמרו לו במשרד החינוך, אנחנו מרשים רק לך, כי אתה ביקשת, אנחנו לא חושבים שבכל מערכת החינוך, אבל אם אתה מבקש, בבקשה שהתלמידים שלך, אם הם רוצים, יבחרו או צרפתית, או ערבית, או יידיש. השנה הראשונה בחרו 20 תלמידים ללמוד יידיש, ואז הזמינו אותי, והייתי נוסע מירושלים לחיפה כל שבוע, ומלמד. וחוזר, הייתי נוסע ביום רביעי בערב, ומלמד ביום חמישי ויום שישי, וחוזר לירושלים כשכבר לא היו אוטובוסים, זאת אומרת, כשמחיפה, אז היינו נוסעים 3.5 שעות מחיפה, אבל עד חיפה הייתי צריך עוד לנסוע מקריית חיים. אז הייתי מגיע לתחנה המרכזית בירושלים, והולך ברגל לבית שלי בימי שישי. בשנה השנייה בחרו ללמוד יידיש 60 תלמידים. וואו. אף אחד לא אילץ אותם. ואז פתחנו 2 כיתות של מתחילים, והמשכנו עם הכיתה מהשנה הראשונה וכו'. זה החזיק מעמד איזה 20 שנה, גם תלמידים שלי לימדו שם, וכשבא איזה מנהל חדש, מאיזה קיבוצניק, העסק נגמר. בתל אביב אני יודע שמלמדים קצת, אבל זה לא התפתח מאז שנות ה-60. זה לא התפתח, משרד החינוך אין לו שום עניין בזה, אין לו גם הבנה. הוא גם גירש את מנדלה מתוכנית הלימודים, אפילו בעברית. כן. אז מה יהיה עם יידיש? אוקיי, כמה אנחנו עכשיו? זהו, אנחנו עכשיו 4, יחד איתך, אנה הצטרפה אלינו. לא, אני מדבר על החברים שלומדים איתי. אז מי? אדריאן? אדריאן, אנה ואני, בינתיים. כן, עכשיו 6:01.
רגע, אז צריך להתחיל. נכון. אז אנחנו מתחילים. זאת אומרת, אתם רק 3. כן. רגע, אני רואה גם את יעל. רגע, שנייה אחת. כן. נכניס את יעל. יעל, אז אתם... ואני רואה ששלי גם רוצה להיכנס, נכניס אותם. אתם 5, ואפרים שלא יכול לבוא 6, אז מי חסר? חסרה יהודית. יהודית. שאול. שאול. יהודית. מה שאול? שאול בא? שאול. הוא זוכר. הנה, שלום יעל. כן. ותכף שלי, בטח נשמע אותו גם. כן. ובינתיים אני שואל, יהודית לא אמרה אם היא באה או לא באה? לי לא אמרה שום דבר? אולי מישהו שמע ממנה? אני לא יודעת. אוקיי, אז אתם 6, אם אני לא טועה. לא. לא, אנחנו בינתיים 5. רגע, עכשיו אני רואה ששלי מנסה להיכנס. אז הוא השישי. נראה אותו בקרוב. הוא השישי או החמישי? לא, הוא יהיה החמישי. יהיה חמישי. אוקיי, אפרים, אנחנו יודעים שהוא לא בא, ואז חסרה רק יהודית. יהודית. תלף, נכון? זה שם משפחה? אנחנו מתחילים. לפני שכולכם באתם, אני אמרתי לבלה, שהיום אנחנו עושים תפנית חשובה, אנחנו עוזבים את ההתרכזות בענייני לשון ודקדוק בצורה של תרגילים ותרגולים, ואנחנו עוברים לעשות אותו דבר, אבל על בסיס של קריאת טקסטים ספרותיים ביידיש, טקסטים קלאסיים, בקשת מאוד רחבה של סוגים. מאיפה אני יודע? זאת אומרת, אני חיפשתי, סיפרתי לאפרים, חיפשתי בשבועות האחרונים אנתולוגיה שהכנו בחוג ליידיש לפני 50 שנה, לצורך הוראת ספרות במכינות. אז היו מכינות ליידיש, מעין הכנות לקורסים על ספרות יידיש, לקורסים מלאים, ואת האנתולוגיה הזאת הכנתי ביחד, או יותר נכון, הכינו ביחד איתי פרופסור שמרוק, שהיה ראש החוג, ובעצתו, ואני השתתפתי בזה, וגם עוד 1 או 2 מהמורים שאז התחלנו את הקריירה שלנו, ואנחנו הקלדנו, לא היה מחשב, אלא הדפסנו במכונת כתיבה לפי האורתוגרפיה המודרנית ביידיש. זאת אומרת, הטקסט שעוד מעט אנחנו נטפל בו, הוא כבר כתוב כמו שצריך, אני מקווה, שלפני 50 שנה אני לא עשיתי שגיאות, כן? וזה עבר ביקורת של מועצת המערכת, פרופסור שמרוק ואני, ומי שהיום פרופסור חווה טרוניאנסקי, פרופסור אמריטוס, ואולי עוד אחד מהתלמידים שהיום הוא נמצא בחיפה, ואנחנו הכנו חוברת פנימית. זה מעולם לא פורסם כספר רשמי, אבל יש שם שלל של טקסטים, ואני ארצה לבנות מעכשיו ואילך על יסוד אותם הטקסטים. הטקסט הראשון שאפרים שלח לכם, בלה, אפשר לשתף את זה במחשב, כולם יראו את זה? אני אנסה, לכולם יש את זה במחשב, הרי אמרנו, כן. הקדמת מנדלה
הקדומס מנדלה מויכר ספורים. הטקסט ביידיש, שהוא מסמך היסטורי קלאסי חשוב. אתם רואים את זה? רגע, אני עוד לא העליתי, רגע אחד. בינתיים הצטרפו אלינו שלי ויהודית. יופי, אז כולכם נמצאים, פרט לאפרים שנמצא איתנו ברוחו, הוא אמר שהוא נורא מצטער שדווקא כשמדברים על מנדלה ועל מסמך חשוב כזה, לא אני אומר, אלא זה באמת בתולדות ספרות יידיש, זה מסמך מאוד חשוב, עוד מעט אני אסביר למה, הוא לא יכול בגלל התחייבויות קודמות. יחיאל, אפשר מילה? אפשר. מדבר שלי. תמיד אפשר באמצע להפריע, מפני שכנראה שזה צורך של האינטראקטיביות שלנו. כן. יש קושי טכני עם הטקסט של מנדלה. כן. אני לפחות מתקשה, ואני מאמין שגם אחרים, פשוט קשה מאוד לקרוא את זה, זה לא קריא. האותיות מאוד קטנות ולא ברורות. אני לא יודע אם הבעיה זה בסריקה או במקור, אבל פשוט מבחינה טקטית, אני, לכל שכן שזה הרבה מעל לרמה שלי, אני מתקשה מאוד להבין את המעט שהצלחתי לקרוא, אבל גם מבחינה טכנית. אתה כתבת לי אימייל, אני זוכר מה שכתבת. עכשיו, אתה מדבר על מה שרואים במחשב או מה שמדפיסים? גם וגם. כן, אבל יש הבדל. לפי אפרים, במחשב הטקסט הוא יותר קריא מאשר כשמדפיסים אותו. ולכן אני רוצה לנסות שאנחנו נעבוד על הטקסט שבמחשב. עכשיו. סליחה, אני רוצה להעיר על זה משהו גם. מי מדבר? מדברת יעל. כן. אני רוצה להצטרף למה ששלי אמר. כן. אני לא הצלחתי להגדיל את זה במחשב. זה מאוד קטן ומאוד מטושטש. זה דבר אחד. דבר שני, קשה לצפות לשלוח ביום שני ב-10 בלילה, כאשר אני לא מחוברת למחשב באינפוזיה, או למייל שלי באינפוזיה, ולהספיק להכין משהו כזה מסובך, וכזה מעל הרמה שלי ליום שלישי. כן, אנחנו לא ביקשנו שתכינו שום דבר, רק קיווינו שהצילום יספיק שנוכל היום לטפל בו. אגב, אתם רואים את הטקסט עכשיו? כן. אני גם רוצה להגיד משהו, אם אפשר. מי מדבר? יהודית. כן. אני מצאתי ביידיש בוק סנטר טקסט זהה, שמודפס יותר ברור. הוא מעט שונה ממנו, כמו למשל, פה כתוב בלד וי, ושם כתוב וי בלד. שינויים מאוד קטנים. רגע, לא זאת הבעיה. השאלה היא, הטקסט שאני שלחתי, הוא לפי האורתוגרפיה המודרנית ביידיש, שזוהי קפיצת המדרגה שאני מקווה שנעשה. השאלה, אם הטקסט שאת מצאת, הוא כתוב באורתוגרפיה מודרנית, או עדיין, אולי תסתכלי... ישנה. זהו. ישנה, מ-1926. אוקיי, אז זאת הבעיה. מבחינה מתודית, אידיאלית, כן? הגיע הזמן שנעבור לטקסט שהוא כתוב באורתוגרפיה, כמו שאנחנו כיום באוניברסיטאות, וכמו שאנחנו מלמדים שצריך לכתוב ביידיש. אל תשכחו שכמו שאולי פעם סיפרתי לכם, שעד לשנות ה-30 היו כתיבים מכל מיני סוגים, עד היום יש כאלה, אם אתם תיכנסו לפורוורץ, או תמצאו שרידים של כתיב לא תקני וכו'.
לכן אני מעדיף שאנחנו ננסה לעבוד עם טקסט, גם אם שמעתי את כל הקשיים, ויש לי כמה פתרונות לאור המצב, אז תרשו לי להתחיל ונראה מה קורה. הקדומס מנדלם וכספורים הוא טקסט שאנחנו העלינו במחשב באותיות קטנות. פרופסור שיינטוך, סליחה. כן. בלה, אם זה המסך שלך, כן. האם את יכולה להגדיל את זה? אני לא... זהו, אני הגדלתי... זה מגדיל כשאני עושה את זה? כן. אוקיי. אבל... אני חושבת שיש גבול, אני אנסה לפני שזה קופץ עוד פעם להיות קטן. זה עוזר? כן. כמובן זה הופך את זה לפחות ברור. כן, זה קצת מטשטש את האותיות, כי זה... בוודאי, כל הגדלה עושה את הטקסט יותר דיפוזי. לכן צריך לחפש את הגבול האפשרי בנתונים כרגע. כמובן שאני אנסה לשפר את הצורה של שליחת טקסטים. אנחנו בבית קניתי מחשב, אשתי קנתה מחשב חדש, וטרם הספקנו את הסריקה, להתקין אותה כמו שצריך. אז אני מבטיח שאני אנסה לשפר. אני רוצה להתחיל. הטקסט עכשיו ברור פחות או יותר? זאת אומרת, אותיות מספיק גדולות? בשביל כולם? כמה שאפשר. פרופסור שיינטוך, מאיזה שנה זה הטקסט? אז עכשיו אני רוצה להתחיל, בדיוק. אני רוצה להתחיל... יהודית שואלת מאיזה שנה הטקסט הזה. תוך כדי שנתקדם, הדברים יתבררו ונראה מה קורה מבחינה פרקטית. יש לי כמה פתרונות להיום, תשמעו ונראה. לפני שאתם הגעתם, 10 דקות לפני 6, אני הזכרתי שהדמות הזאת, מנדלם מוכר ספרים, זה הרי פסיידונים, זה שם עט. שם עט של שלום יעקב אברמוביץ', כן, שאותו הכתירו המבקרים זה מזמן כאבי ספרות עברית המודרנית וספרות יידיש המודרנית בעת ובעונה אחת. הדמות הזאת, מנדלם מוכר ספרים, מופיעה בפעם הראשונה ב-1864 בעיתונות יידיש, אבל שם, כשאברמוביץ' מפרסם בפעם הראשונה כתבים ביידיש, מנדלם מוכר ספרים מופיע בתוך הקדמה כמה שורות, כמה פרגרפים בודדים. הטקסט שאתם רואים לפניכם הוא נוסח מ-1906, כאשר אברמוביץ' בן ה-70 הרחיב ופיתח את הדמות, וזוהי למעשה הדמות היחידה שהיא מפותחת, מכיוון ששלום יעקב אברמוביץ', כשהוא פרסם את הסיפורים ואת הרומנים שלו כמנדלם מוכר ספרים, בדרך כלל, עד לסוף המאה ה-19, ועד שהופיע י"ל פרץ, שלום יעקב אברמוביץ' כמנדלם מוכר ספרים, לא כתב או לא פיתח דמויות יחידאיות אינדיבידואליות, אלא בכל כתביו הוא למעשה מתאר קיבוצים שלמים של יהודים, ועדיין רק עם י"ל פרץ, הדמות האינדיבידואלית עם קווי אופי מיוחדים מופיעה. עכשיו, יש לזה סיבה, כי מנדלם מוכר ספרים, יותר נכון, שלום יעקב אברמוביץ' היה למעשה משכיל. וכמשכיל, כאשר הוא כתב ביידיש, הוא עשה זאת
לא מכיוון שהוא חשב שהוא רוצה לקדם את ספרות יידיש כתרבות לאומית המייחדת את התרבות היהודית הלאומית, עוד לאומיות עוד לא כל כך הייתה, אלא הוא החליט, כמו שהמשכילים באותה תקופה, במאה ה-19, חשבו, הוא יכתוב בשפת העם, כדי לקרב את התיקונים, כן, ואת הרפורמות, שכמשכיל הוא חשב כי צריך לעשות. עכשיו, הקדמת מנדל למויכר ספורים, הוא דוקומנט היסטורי מיוחד, מכיוון ששלום יעקב אברמוביץ' מציג את דמות של מוכר ספרים, שנוסע בעגלה הרתומה לסוס, ובתוך העגלה יש כל מיני ספרים, כשהוא מגיע עם העגלה והסוס לעיירות של יהודים, הוא מגיע לבית הכנסת, בבית הכנסת הוא פורס את סחורתו על השולחנות, ומנסה למכור ליהודים לא רק ספרים ביידיש, אלא גם מחזורים וכל מיני ספרי קודש, וגם כן אמולטים, איך קוראים בעברית אמולטים? קמאות. איך? קמאות. כן, קמאות וכולי. אנחנו מדברים על המאה ה-19, על התחלת המחצית השנייה של המאה ה-19, ויש כאן מצד אחד שיקוף של הדרך של מכירת ספרים באותם זמנים, וגם מצד שני, יש לנו תיאור של החברה היהודית ושל הפסיכה של היהודים של יום-יום, ושל השפה שלהם, איך דיברו. אתם צריכים להבין יחיאל? נשכון? איבדנו אותו. אוי. את הטקסט אתם רואים? כי אני עשיתי כאן איזה משהו. לא, ראינו את הנכדים שלך. כן, זהו, אני התחלתי לשחק פה הם מאוד נחמדים. אתם שומעים אותי עכשיו. תודה רבה, אבל זה לא הייתה הכוונה, רגע. שלא יתנתק לנו, מכיוון שהיום בשיחה מהאוניברסיטה העברית הייתה הרצאה של המכון לחקר המוח, וגם אצלם זה נותק. אז אני כבר מפחד, אוקיי. רגע, אבל בינתיים, יחיל, אני איבדתי את הטקסט, אני צריכה למצוא עוד פעם איך להעלות אותו. אז תכף. אוקיי, לא משנה, אני בינתיים, אבל תנסי להעלות אותו. כן, אני עובדת על זה. אמרתי, אולי כבר לא שמעתם, שבנוסף לתיאור כיצד מכרו ספרים במאה ה-19, יש בהקדמה הזאת של מנדל למוכר ספרים, תיאור של הפסיכה היהודית, כיצד חשבו, הרגישו ודיברו ביידיש. ועד אז, איך יהודים מדברים ביידיש, לא היה לנו בתולדות ספרות יידיש, וגם לא, כמעט לא היה שום תיעוד, אף על פי שאנחנו יודעים שיהודים דיברו יידיש במשך מאות בשנים, החל מהמאה ה-13, אבל לא השתמרו דוקומנטים, כמעט לא השתמרו, חוץ משני סוגים. סוג אחד, זה מה שאני לא זוכר אם סיפרתי לכם, העניין של ספרי השו"תים, שאלות ותשובות רבניות. דיברנו על זה? לא. לא, וגם לא נדבר, מכיוון שזה ייקח המון זמן. אבל בספרות הרבנית, שרבנים הוציאו על כל מיני פסקים, החלטות, בבתי משפט של דיינים, כן, לאנשים שבאו
להתווכח בפניהם על סכסוכים. הרי הליטיגנטים דיברו יידיש, ובית הדין דרש שהליטיגנטים ידברו בשפתם, זאת אומרת ביידיש, ויש לנו בספרות השו"תים דוקומנטים בלתי רגילים, יוצאים מהכלל, מהמאות ה-14 וה-15 וה-16, כן, אבל עד שמנדלה הגיע עם הכתבים הספרותיים שלו, כמעט ואין לנו שום דוקומנט אחר. יש במאה ה-16, אם אני לא טועה, הצנזורה תפסה מכתבים של בחורי ישיבה, נשארו קצת איך דיברו, אבל זה הכל. זאת אומרת, אנחנו עם מנדלה נפתח אשנב רחב ליידיש המדוברת, כביכול. מכיוון שמנדלה מוכר ספרים, אחד הדברים הגדולים, אברמוביץ', כן, שהוא עשה כמנדלה, שהוא מיזג בתוך הטקסטים שלו ביידיש, גם את היידיש הליטאית, וגם את היידיש הדרומית, והוא למעשה יצר סגנון ספרותי, אבל שבתוכו הייתה השפה המדוברת אלמנט חשוב ביותר. אנחנו היום נעשה 2 או 3 דברים. כדי להתגבר על הקשיים שאתם הזכרתם בבוקר, אנחנו נטיל על בלה משימה קטנה, לקרוא את העמוד הראשון רצוף, כדי שתתרשמו מן היידיש, אבל גם אני אטיל עליכם שיעור בית לשבוע הבא, להעתיק ביד, לא בהקלדה, עמוד 1, ההתחלה של הקדמת מנדלה מויכר ספורים, להעתיק ביד, לפי כל מה שלמדנו ב12 השיעורים הראשונים. זאת אומרת, באורתוגרפיה מודרנית. ומכיוון שהטקסט, עד כמה שאתם תצליחו לקרוא אותו, כתוב ככה, אז אני לא מכביד עליכם מי יודע מה, אבל אני כן מבקש מכם להפעיל את היד ולהעתיק את זה. אל תשכחו שהעתקה של מילים ושל טקסטים כיום כבר לא במודה. אבל אני למדתי, כשהלכתי לחדר בגיל 6, איך לימדו אותי לכתוב בחדר, הייתה מחברת עם שורות צרות, כן? לא סנטימטר כמו היום, שורות צרות, והרבא בחדר היה מטיל עלינו, התלמידים, ללכת הביתה ולכתוב עמוד שלם רק את האות א', ואחר כך עמוד שלם את האות ב', ואחר כך מילה. ואני חושב שהכתיבה הזאת, במידה מסוימת, אם כי אני לא פסיכולוג, אבל אני חושב שהיא משמשת אותי עד היום, גם כשאני לא רואה, לכתיבה נכונה של האותיות. אל תשכחו, אני לא יודע איך אתם למדתם לכתוב אותיות עבריות, אבל האם אתם מודעים שכשכותבים ביד, מתחילים מצד שמאל והולכים לימין, כן? ואם המורה בכיתה א' לא לימד את התנועה הזאת, מצד שמאל ללכת לימין וכולי, כדי לגמור בצד שמאל בשביל האות הבאה וכולי, אני חושב שעד היום, נדמה לי, לא עשיתי מחקר, יש תלמידים וסטודנטים שלמדו בבית הספר היסודי בעברית, אולי לא לכתוב נכון את האותיות. טוב, אני לא אכנס לסיפור, אבל האמת היא
צריך לחקור את זה, כי הרי הזרימה, כשכותבים, היא ביד, מימין לשמאל, ויש היגיון בצורה איך שלימדו אותנו לכתוב את האותיות. בלה, אולי תנסי לקרוא את העמוד הראשון. אוקיי, ננסה. ואתם כן. תנסו לעקוב אחרי הטקסט. כן. טוב. מנדלה מויכר ספורים, הקדומס מנדלה מויכר ספורים, בישס sein Aroisfor in der Welt mit eigene zum ersten Mal abgedruckte Mainzes. תראו, הכותרת הזאת, רק היא בעצמה, היא דוגמה, הייתי אומר, מופלאה, כן, של סינטקס ושל כתיבת משפטים ביידיש. אני חייב גילוי נאות, כן? ב-1965 נוסד מפעל מנדלה באוניברסיטה העברית, ואני הייתי המזכיר הראשון במשך 10 שנים, וקראתי מספיק מנדלה כדי להעיד היום לפניכם שהיידיש שלו לא התיישנה, וזוהי יידיש עסיסית, בנויה לתלפיות, והלוואי וכולנו היום היינו מדברים ובונים משפטים כמו שהוא בנה. בלה, אולי תנסי לתרגם את השם הארוך הזה? טוב, הקדמת מנדלה מוכר ספרים, הקדמה. כן. בישס זין ארויספור, בזמן הנסיעה שלו, ארויספור, את חייבת לקחת בחשבון את הפרפיקסים. ארויס. ארויס זה לא נסיעה, פור, יציאה, זה... יציאה בעצם, זה יציאה. נכון, שאת יציאתו בנסיעה, הייתי מתרגם מילולית. אנחנו רוצים, ניסיתי ללמד אתכם לתרגם מילולית. כן, בשעת יציאתו... אז יציאתו בנסיעה, זה התרגום הנכון? בדיוק. כן. זה לא התרגום הספרותי, אבל אנחנו רוצים לתרגם מילולית כדי להבין איך בנויה הזאת. כן. אינדרוולט, לעולם. בעולם. בעולם. מתאגנה. אם היה כתוב צודרוולט, אל העולם, לעולם. ארויספור אינדרוולט, זאת אומרת, מנדלה מויכר ספורים, הוא חי באיזה עיירה, והוא יוצא בעולם בנסיעה, כן? מתאגנה. אגנה, מה? תוסיפי עוד מילה? מתאגנה zum ersten Mal. הלאה. abgedruckte Meises. זהו. אז במה הוא יוצא בפעם לעולם? השאלה מה זה מתאגנה? זה עם עצמו? שלו עצמו. אגנה זה של עצמו. שלו עצמו. כן, של עצמו. של עצמו. בפעם הראשונה. כן. מה של עצמו? אז זהו, זה באמת לא... המעשיות שהודפסו בפעם הראשונה. הוא אומר, כן, אבל ביקשתי לא לקפוץ, לנסות לתרגם מילולי. ברגע שכתוב מיט, הוא יוצא, כן, עם עגלה, הוא יוצא בפעם הראשונה בנסיעה, מיט, עם, ועכשיו צריך לחפש את שם העצם. עם מה, כבר אתם אמרתם? נכון, זה אופגדרוקטה מיינסס. נכון, אז הוא יוצא לעולם, ניט אופגדרוקטה מיינסס, תרגום? עם מעשיות מודפסות? סיפורים. סיפורים מודפסים. עכשיו באים התואר, איך אומרים? תואר השם, כן? עכשיו בא תואר השם. הסיפורים המודפסים הם אייגנה, זאת אומרת של עצמו, זאת אומרת, הוא מנדלה מוכר ספרים כתב אותם. מה עוד הוא אומר על הכתבים האלה? אייגנה, zum ersten Mal. מול. zum ersten Mal. לראשונה.
לראשונה מה? מודפסים. נכון. זאת אומרת, הוא יוצא לעולם עם סיפורים משל עצמו שנתפסו לראשונה. זאת אומרת, מנדל מויכר ספורים המחבר, שהוא טוען שהוא כתב את הסיפורים, יוצא להפיץ את סיפוריו בפעם הראשונה, אין לו הוצאת ספרים, אין לו מול, הוא המחבר, הולך למכור את ספריו. עכשיו תגידו לי, מה ההבדל בין מנדל מויכר ספורים לביני? כשאני כותב את הספרים שלי, מדפיס אותם על חשבוני, ומוכר אותם בעצמי. שום דבר לא השתנה. אוקיי, מתחילים. אוקיי. מה שמכם? לא כתוב מה שמכם, כתוב, סליחה שאני מתקן, אבל חייבים. מה שמכם, נכון? איך? מה שמכם. מה שמכם? יש ניקוד או אין? אין. אז מה שמכם? מה שמכם? תרגום. מה שמכם? מה, זה פנייה לאנשים רבים? לא, זה פנייה ברבים ליחיד, לבן אדם יחיד. נכון, למה? אם הוא יחיד, למה הפנייה היא ברבים? משום הכבוד. בדיוק. זאת אומרת, אנחנו, אל תשכחו, אנחנו במאה ה-19, כן? ופונים לאדם שאתה לא מכיר, מה אתם, מי אתם? ומה ההבדל בין זה, הפנייה לאדם שאתה לא מכיר, בפנייה של כבוד, לפנייה שהמדפיס שלי, כן, בהוצאת צורות, שהוא יהודי שומר מצוות, הוא אמנם פרש רק לפני שנה, אבל עבדתי איתו 30 שנה, אשר קולה, הוא היה המדפיס של הספרים שהוצאנו מטעם מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית, יהודי שומר מצוות שגר בבית וגן, הוא היה פונה אליי, כן, מה אתם חושבים? יש עוד יהודים רבים, כן, ששומרים על פניית הכבוד בשפה העברית בירושלים בימינו. למה אני אומר את זה? שום דבר לא השתנה. הלאה. Das ist die erste Scheile, was Ayid fragt dem anderen. עד פה. אוקיי. אני שומע מה שאת קוראת, כן. ואני מרגיש, אני מנסה להיכנס למוח שלכם, ואני מרגיש שאתם די מבינים. תרגום בלה. זו השאלה הראשונה, אשר... רגע. Das ist die erste Scheile. Die erste. אז לא, זאת שאלה ראשונה, לא תדייקי יותר. זו השאלה הראשונה. זאת השאלה הראשונה, ולא כתוב פרגה, רגע, תשימו לב, לא כתוב פרגה שאלה, אלא שיילה. אנחנו רואים שאצל מנדל מויכר ספורים, כן, הקומפוננט העברי יהיה מאוד מאוד חשוב בתוך היידיש שלו, והוא לא מתיישן. גם כיום, אם אנחנו נכתוב Das ist die erste Frage, אנחנו נוריד בקודש. לא בגלל שזו מילה עברית שיילה, אלא הפרגה זוהי שאלה סתם. השיילה זוהי שאלה של חקירה, שאלה שדורשת הנמקה ותשובה שיש לה בסיס וכו'. אז Das ist die erste Scheile, זוהי השאלה הראשונה. הלאה. Was Ayid fragt dem anderen. תרגום. אשר יהודי שואל את השני, את היהודי השני.
עכשיו תגידו לי, כולכם, זה יותר קל מאשר קדיה מלודובסקי, לא? כן. אתם מבינים משהו. הלאה. כן. גור אבילד פרמדן. גור אביל פרמדן. לא או, אלא גור אביל פרמדן. כך זה כתוב, גור אבילד פרמדן. גור אבילד פרמדן. כן, הלאה. בלד ובגייגן זיך מתאים ונשטקט... לא כתוב בגייגנט, ממך אני דורש דיוק מתמטי. בגייגנט. כן. זיך מתאים ונשטקט עם אופ השולם עליכם. זהו. תרגום של היחידה הבאה. יהודי שואל יהודי שני, לגמרי, זר לגמרי, גור אביל... גור במובן של לגמרי, כן. אביל, תשימו לב לביטוי גור אביל פרמד, לגמרי זר, ובלה תרגמה נכון, פרמד זה זר, אבל מה זה המילה וילד? פרא, אבל מה זה עושה כאן? עכשיו, מה זה עושה כאן? שאלה טובה. זה עושה מה שמנדלה מויכר ספורים, כשאני אומר מנדלה, הכוונה לאברמוביץ' כמובן, מה שמנדלה מויכר ספורים מצטיין ביידיש שלו, שהוא מכניס אידיומים, ביטויים ייחודיים, כן? כאשר רוצים להגיד על אדם שהוא זר לגמרי, אומרים, is a wild fremder. עכשיו, איך אברמוביץ' תרגם לעברית, הרי הוא תרגם את עצמו, לא את ההקדמה הזאת, נדמה לי שהוא לא תרגם אף פעם את ההקדמה לעברית, אבל הוא תרגם דברים אחרים, ואני יודע, מרוב שאמרתי לכם, 10 שנים קראתי את מנדלה גם בעברית וגם ביידיש, לא שאני זוכר הרבה, אבל את זה אני זוכר. מנדלה תרגם, כאשר המילה וילד מופיעה בטקסטים שלו ביידיש, במובן של וילד פרמדר, זאת אומרת, מאוד זר, הוא תרגם את המילה וילד משונה. כי אדם שהוא זר לך, הוא גם משונה בעיניך. ובכלל, התרגומים של מנדלה מיידיש לעברית, זהו נושא שלצערי הגדול נפסק עם מפעל מנדלה, כאשר בין 1964 נוסד המפעל באוניברסיטה העברית על ידי פרופסור שברוק ופרופסור ורסס מספרות עברית, ועסקנו שם במשך 10 שנים, גם בעניין של לבדוק את האופן בו מנדלה מוכר ספרים, אברמוביץ' מתרגם את עצמו מיידיש לעברית. וזה סוגיה כשלעצמה שחבל שבאוניברסיטה העברית, וודאי שלא באוניברסיטת אחרות, לא מלמדים במסגרת תרגום את מה שמנדלה עושה. אוקיי, בלה, תתחילי עוד פעם, ממה שמכם, תגיעי למקום שתרגמת ותמשיכי בתרגום של יחידות קטנות. אוקיי. מה שמכם? Das ist die erste Scheile, wo Said fragt dem anderen, Gor avild Fremden, bald wie begegnet sich mit ihm und steckt ihm ob... bald wie begegnet sich mit ihm. מיד כשהוא פוגש בו. פוגש בו. זאת אומרת, כן, פוגש בו, כן. או פוגש, נפגש איתו. פה מנדלה מוכר ספרים, נותן לנו מיד אפיון אתנוגרפי
של היחסים בין שני יהודים שלא מכירים אלה את אלה, אבל בשנייה הראשונה, בלט, מיד, בלט זה מיד. כשהם נפגשים, יש שאלה קבועה שהם שואלים זה את זה. מה שמכם? מה שמך? עכשיו, היום, אני לא יודע אם במציאות הארץ ישראלית במדינת ישראל, כששני ישראלים פוגשים זה את זה ולא מכירים, האם הם שואלים מה שמך? שואלים איפה היית בצבא? מה? לא שמעתי. הם שואלים איפה היית בצבא. נכון. זאת אומרת, בהבדל מ100 שנה, הם מתייחסים זה לזה כסחבקים, כן? ורוצים מיד לדעת, כן? מאיפה הם עשויים להכיר אותו, כן? וכולי. זאת אומרת, האינטימיות הזאת בין ישראלים, לעומת האינטימיות בין יהודים במאה ה-19, רק התחלפו הטרמינים, אבל היחס של יחסים ראשוניים לא השתנה. אז אמרנו, אז הוא שואל אותו מיד כשהם נפגשים, ומה עוד? ומה עוד עושה? זה הכל תגובות אינסטינקטיביות כששני יהודים נפגשים. בלה, מה עוד עושה היהודי? Und steckt ihm ob השולם עליכם. אוקיי, תרגום. ודוחף לו, דוחף לו, שולם עליכם, שלום עליכם. זאת אומרת, דוחף לו את היד, כן? מושיט לו את היד, כן? ואומר לו, שלום עליכם. שלום עליכם, כן. תודו, כולכם, שהיידיש הזאת, שהיא כל כך ישנה, זו נכתבה לפני כל כך הרבה שנים, לפני 114 שנה, ואולי יותר, מובנת לכם. מסכימים? כן. כן, כן. סליחה, ישראל, אנה מדברת עכשיו. כן. מה שמכם זה רק בישראל? מה שמכם, אנחנו מדברים ביידיש, יודן, לא מנשן, רק בישראל, או גם היה למשל באירופה? היה באירופה ללא ספק, אם אני לא טועה. למה? כי יהודים באירופה, אפילו שאלה שלא ידעו עברית, הם כן ידעו סידור התפילה, ומשם הם ידעו משהו, כן? עכשיו, צריך להגיד עוד דבר. אני לא יודע אם אברמוביץ' אומר מה שמכם כקלקה של דיבור יומיומי ביידיש בין יהודים. יכול להיות שהמה שמכם זה כבר אלבציה, כן, של הטקסט ביידיש בצורה ספרותית. אבל כשיהודי יודע מה זה מה שמכם, גם אז אין שום ספק. למה? מכיוון שלמשל בבית הכנסת, כאשר אחרי קריאת התורה, או לקראת קריאת התורה, כן, עולים אנשים לעלייה בתורה, כן, אז המילה שם, כן, מופיעה, ובתוך התנ"ך, ובתוך התורה, זה לא מילה שאין סיכוי שיהודי ידע מיום יום. זה סיכוי שיהודי מבין אותה. ודאי שהקורא של מנדלה מוכר ספרים, אז הבין את זה בלי שהיה צריך לחפש במילון. המשפט הבא. תודה. Keinem kommt, bis das meiste, auf dem Gedankt gar nicht erräuf, als man soll sich gegen dem Anrufen a Steiger, was ist euch, Reb Korev, azoi do gelegen
gelegen zu wissen, wie ich heiß. אוקיי. תראו, זה משפט ארוך, כמו הגלות, והמשמעות שלו עולה רק כשמתרגמים את כולו. ישראלי כיום, אם הוא היה כותב בעברית בצורה כזאת, האורחים שלו היו קוראים לו למשרד, והיו אומרים לו, אדוני, משפטים כאלה לא כותבים היום בעברית. היו מושיבים אותו ליד העורך, והעורך היה עם פינצטה, מוציא משפטים קצרים, ומסדר אותם כמו סטקטו במוזיקה, טק, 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 ולא באיזה שרשרת תלמודית שמתמשכת לאין סוף. מה שאמרתי עכשיו קרה לי אישית. ברגע שאני עמדתי לפרסם מאמר ראשון, קרא לי העורך של איזה כתב עת, הושיב אותי לידו, ואמר לי, תשמע, זה משפט ארוך מדי, והוציא חתיכות, ארגן אותם במשפטים קצרים, ואמר, ככה כותבים בעברית. אבל ככה, כמו שמנדלה מוכר ספרים, בונה משפט ארוך, ככה חושבים יהודים. וזוהי חשיבה תלמודית. אני מיד מסתייג בעצמי, כן? אני למדתי אולי שנה, שנתיים, תלמוד בסמינר למורים בארגנטינה, אבל לא הגעתי ליכולת לימוד עצמי, ככה שאני לא דוגמה. אבל בחינוך שקיבלתי, קיבלתי אותו גם כשקראנו יידיש, שביידיש יש הרבה מהאריכות של בניית משפטים שבהם קשורים חלקים שונים של המחשבה במסגרת אחת. וזה מה שיש לנו אצל מנדלה, וזה אולי אחד התענוגות כשקוראים את מנדלה מוכר ספרים, כי אנחנו מתוודעים לדרך מחשבה דרך יהודית, שכיום הולכת ונעלמת מן העולם. והיא יותר קשורה, לדעתי, לאלה שלמדו גמרא, כאשר המחשבה המקושרת בשרשראות מתבטאת במבנה המשפט. תתחילי בלה לתרגם, אבל קודם תחזרי על יחידה קטנה שאת אומרת לתרגם. אוקיי. Keinem kommt Bishas Meise auf dem Gedank gar nicht arauf. זהו. אף אחד... אולי תסדרי את זה, אם את יכולה, כמשפט יחידי, או מה שעשה לי העורך. Bishas Meise, keinem kommt auf dem Gedank gar nicht arauf. אוקיי, עכשיו נתרגם כמו שהמשפט בנוי אצל מנדלה. אוקיי. אף אחד... רגע, לא כתוב אף אחד. keinem? אף לא אחד? לא. keinem kommt nicht. רגע, ברח לי כאן משהו. כן. גם לכם ברח? ברח. כן, הטקסט ברח. רגע. נגעתי במחשב וזה ברח. אוקיי. מישהו יודע מה עושים? הנה, אוקיי. כן. האם אין לכם במחשב שלכם הטקסט? אתם רק רואים... בסדר, זה עלה בחזרה, אני עכשיו לא אנשום על יד המחשב, אוקיי. אוקיי.
התחלת משהו להגיד על קיינם? כן, אני אומר, כשאת בונה את זה כמשפט עצמאי, תעשי עוד פעם את הבנייה העצמאית. בישס מייסה. בישס מייסה. קיינם קומטישט גדנק. אפן גדנק. הקיינם הזה, כן, לאף אחד. לאף אחד. כן? איך אני רואה שזה לאף אחד ולא... זהו, שאלה טובה. אני מנסה לא להיכנס עכשיו לניתוחים דקדוקיים, כן? אבל אני רק אגיד, לאף אחד זה מה שקוראים בדקדוק indirect object. indirect object זאת אומרת, איך זה קשור הקיינם אל הפועל. אז נראה קודם את הפועל. קומט. קומט, אם בונים את המשפט בצורה עצמאית, קומט קיינם נישט אויפן גדנק. תנסו לרשום את זה, כדי שיהיה לכם על הנייר. קומט, אני מכתיב, קומט קיינם נישט אויפן גדנק. קומט קיינם נישט אויפן גדנק. קומט נישט, זה הפועל, לא בא או לא מגיע. כן? He doesn't reach. כן. לא מגיע, לא בא. קיינם, direct object של הפועל לא מגיע לאף אחד. לא מגיע לאף אחד. לא מגיע לאף אחד, המחשבה... אויפן גדנק, על מחשבתו. זה לא מגיע למחשבתו של אף אחד. כן? לא מגיע לאף אחד למחשבה שלו. זאת אומרת, אף אחד לא חושב באותו רגע שההוא נותן לו, תוקע לו כף יד ואומר שלום עליכם, אף אחד לא חושב, לא מגיע למחשבתו של אף אחד, בלהמשך, בשעת מעשה. איזה מעשה? מעשה תקיעת הכף ואמירת שלום עליכם. אוקיי. מה לא מגיע למוח של אף אחד בשעת מעשה של תקיעת כף? אז מן soll sich gegen dem anrufen, אוקיי, אף אחד לא חושב במחשבתו שבזמן שתוקעים לו שלום עליכם, אז מן soll sich anrufen. gegen dem anrufen. gegen dem אני משאיר לסוף. אז מן soll sich anrufen, שזה שמקבל את תקיעת הכף, soll sich anrufen. anrufen, יגיד. to exclaim, to say. כן? השטייגר, לדוגמה, כן? זאת אומרת, אני בא, אחד פוגש אותי, אומר מה שמכם, תוקע לי יד ואומר לי, שלום עליכם, ואף אחד שזה קורה לו, בישס מייסה, לא מעלה על דעתו, שהוא צריך, למשל, להגיד מה, בלה? סליחה, פרופסור בלה, סליחה. זה הרופן, ist nicht, למשל, הרופן zu טלפון, אפשר, to call, like to call. שלך במקום, ובשביל זה ניסיתי 12 שיעורים לקרב אתכם לסודות של הפרפיקס. אונרופן, כן? אונרופן, אמרנו, רופן זה לקרוא למישהו, נכון? אבל אונרופן זיך, כשמוסיפים את האון, פלוס הזיך, שזה רפלקטיבי, אונרופן זיך, זה to exclaim
to say as a reaction to something. בסדר, explain. להגיב. להגיב. איך אומרים להגיב באנגלית? react. To react. זה האונרופן, כן? זה עוד דוגמה איך הפרפיקס משנה, הפרפיקס on משנה משמעות. אני נתתי ב-12 שיעורים דוגמאות קלות איך הפרפיקס משנה, אבל יש דוגמאות יותר קשות שההיגיון לבד לא יכול to decipher את המשמעות הנוספת. בסדר, תודה. בבקשה. אז was ist euch רב קורב? עוד קצת? Azoi do gelegen zu wissen, wie ich heiß? אוקיי, זהו. פה נגמר הטירדה הראשונה, משמעכם עד ויחס. אז אומר מנדל למויכר ספורים, בשעה שתוקים לך יד, ואומרים שלום עליכם, אף אחד לא חושב להגיב, to react, ולהגיד לאיש שנותן לך יד, ווסיז אייך רב קורב, azoi, azoi מה? Azoi do gelegen zu wissen. ווסיז אייך דו gelegen zu wissen, הוא פונה לאיש שנותן לו, שלום עליכם, ווסיז אייך gelegen zu wissen, מה היה שוכב אצלך לדעת? מה כל כך רצית לדעת ויחס? איך אני נקרא? מה עניינך? מה שמי, כן? ויחס, מה שמי. זאת אומרת, מה כל כך חשוב לך לעזאזל? מה, אתה לא מכיר אותי, רב קורב, אדוני הקרוב, כן? יש כבר באמירה אדוני הקרוב איזושהי רקוגניציה שעומד מולו יהודי, כי הוא אמר לו שלום עליכם. אז השני יודע שיהודי מדבר איתו. אז מה פתאום? כן? חשוב לך לדעת איך אני נקרא. זה כבר, הייתי אומר, התגובה של שלום יעקב אברמוביץ' לאתניות של יהודים, שכשהם נפגשים, כבר מנסים להיות נשברת, להיות חברים. עכשיו אני חייב להגיד, הבנתם את התיאור של בלה? יש שאלות לגבי עד כאן? מה זה שטייגר? מה זה שטייגר? השטייגר זה למשל, לדוגמה. טוב. שטייגר למשל. כן? אז היהודי, השני, למשל, מה? סליחה, אני לא רואה איך המילה הזאת כתובה. שין, תת, יוד, יוד, גימל, עין, ריש. השטייגר. השטייגר זה כמו למשל. כן? אפשר להגיד צום ביישפיל? זה דומה? בדיוק. רק שהשטייגר זו יידיש, תראו, פה מדברים יהודים שאו שהתפללו בבתי הכנסת כל חייהם, או שלמדו תורה. שלום יעקב אברמוביץ' היה מנהל של תלמוד תורה. כן? הוא ידע את התלמוד בעל פה, או לפחות את התנ"ך בעל פה. זוהי השפה האמיתית, הדו-לשונית, יידיש ועברית. ככה, או בדומה לזה, דיברו יהודים עד למלחמת העולם השנייה. יהודים שהכירו את התורה, שלמדו בחדר, שלמדו גמרא, אנחנו איבדנו את זה אחרי מלחמת העולם השנייה. איבדנו את זה כי 6 מיליון יהודים הפסיקו לדבר ככה כי רצחו אותם, ואחרים התפזרו בכל העולם, והתהליכים הדמוגרפיים והסוציולוגיים עשו את שלהם. אבל השטייגר
כן, זוהי שפה של יהודים עד מלחמת העולם השנייה, ויהודים שקצת מכירים את האותיות הקטנות. אבל את המילה שטייגר או השטייגר תמצאו בכל מילון, ולשטייגר יש עוד משמעויות אחרות שכרגע אנחנו לא ניכנס לזה. ובכן, זאת היחידה. את יכולה להגדיל שוב ככה, קודם במעברים זה חזר להיות קטן מדי. אוקיי. רציתי להגיד שעד כאן יש לנו היחידה הראשונה הספרותית, הטקסטואלית, שאברמוביץ' מתחיל בה את הקדומס מנדל המויכוספורים. במה הוא מתחיל? כיצד נפגשים שני יהודים. הרבה לא השתנה, אבל השתנו הטרמינים של המפגש ושל החיפוש של קרבה ושל יחס. ואני אתן שתי דוגמאות. אחרי השואה ובזמן השואה, זה ידוע, ויש לזה דוקומנטציה, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, יש לזה דוקומנטציה. כאשר שני יהודים בזמן מלחמת העולם השנייה נפגשו ברחוב, ולא היו בטוחים אם שניהם יהודים, אם השני הוא גוי או יהודי. אתם יודעים מה הייתה הסיסמה? איזה מילה בעברית זרקו אחד לשני כדי לדעת? לא? שולם עליכם. לא. לא? לא. בשואה, כן? בשואה, להגיד שולם עליכם, אני מניח זה היה סכנה גדולה מדי, מכיוון שגויים הכירו יהודים, ופה ושם ידעו שלא עליכם יותר מדי נפוץ. איך קוראים לעמותה כיום בארץ של ניצולי שואה? עמך. בדיוק. ויש דוקומנטציה, שיהודי שפוגע בזמן מלחמת העולם השנייה מישהו ברחוב, רוצה לדעת אם הוא יהודי, הוא אומר לו, עמכו? שזאת מילה לא מוכרת, מכיוון שהגויים לא שמעו את זה. זה דבר אחד. דבר שני, של הנוהג הזה לנסות ולהכיר מהי הקרבה שקושרת אותך ליהודי כיום. ואני מביא את הדוגמה מפרופסור דוב סדן ומעצמי. מי שלמד אצל פרופסור דוב סדן בחוג ליידיש, ידע שכאשר פרופסור סדן מתהלך בקמפוס בגבעת רם, והוא פוגש אדם שהוא לא מכיר, והאדם הזה מציגים אותו לפניי ואומרים לו זה, זה וזה, או שהוא רוצה להכיר, או פוגש אדם שמדבר איתו. השאלות הראשונות שבאופן קבוע הוא שואל, מה שם האבא שלך? מה שם האמא שלך? איפה, באיזה מקום הם נולדו? חקירה שלמה של המקום שממנו באים האבות של אותו האדם. ואני שמתי לב שאני עושה אותו דבר גם כיום. ואני מנסה לנתח את זה, למה? מה שהניע את סדן אני יכול לנחש בקלות. הוא היה חוקר של תרבות עם ישראל ושל לשון יידיש, ובשבילו היה מאוד חשוב לדעת מאיפה בא כל אחד, מכיוון שאם הוא דיבר יידיש, בשבילו זה היה אינפורמנט, שהוא מיד היה מקטלג במוחו, כן? איזה יידיש הוא מדבר. ולמה? מכיוון שסדן כתב מאות מאמרים ביידיש
על מילים ביידיש ומקורן ועל הגלגולים שלהם בדיאלקטים שונים ביידיש. מספרים, וזה נכון, שפרופסור סדן היה בא לשיעור בגבעת רם, כן? הוא גר ברחוב ביאליק, היה עולה שם בהר, ליד התיכון של לידה, מגיע לגבעת רם, נותן את ההרצאה, ואנחנו היינו מלווים אותו, לפעמים לבית שלו, יורדים איתו את הגבעה, עולים ברחוב ביאליק, והוא היה חוזר הביתה, ויושב וממשיך לקרוא את הספרים. ומספרים שמצד שמאל הייתה לו ערימה של ספרים, ואחרי שעות הערימה עברה לצד ימין. למה? הוא היה קורא אותם, ובעיפרון, ויש הוכחות בספרים שהוא נתן לתלמידיו, גם לי וגם לתלמידים אחרים, בעיפרון היה מסמן איפה שהוא פגש פתגם ביידיש, בספרים ביידיש, כן? ועם החומר הזה הוא בנה קרטסת שלמה של אידיומים ביידיש. הקרטסת הזאת נמצאת היום באקדמיה ללשון העברית, ועד כמה שאני יודע, לא מנצלים אותה. אבל אפשר, פעם מישהו שיתעניין באמת, יוכל לנצל. עכשיו, למה אני עושה את זה? לא מכיוון שאני רציתי לחכות את פרופסור סדן, אבל יש לי רושם שאותי מעניין הצד, נגיד, ההיסטוריה התרבותית של עם ישראל במזרח אירופה, ובצורה אינסטינקטיבית אני מנסה להבין מיהו האדם העומד מולי, על פי המשפחה שממנה הוא בא, ועל ידי כך אני בצורה אינסטינקטיבית מנסה לאמוד מה הוא יודע ומה הוא לא יודע, מה אני יכול ללמוד ממנו וכו'. זה בערך כמו שיהודית אמרה קודם, שאצל הישראלים שואלים איפה היית בצבא. בדיוק. ממש בדיוק ככה. זאת אומרת, האינסטינקט של, לא הייתי אומר של עדר, כמו שאומרים היום עם הקורונה, אלא האינסטינקט של השתייכות תרבותית, במיוחד לאנשים שעוסקים בחקר אותה התרבות, משפיעה על הצורה הזאת שלא השתנתה, אלא הטרמינוסים של האתניות הזאת ושל האינטרס התרבותי שינה את האידיומים. אנחנו עוברים ליחידה הבאה, בלה. כן, אני רק רוצה להגיד לך שעכשיו כבר 7 ו9 דקות, אז... לא, אז אתם צריכים להגיד לי, יש לנו עוד וחצי. כן, עוד 20 דקות בערך, כן. כן, טוב שאת אומרת לי באמצע. כן. נעבור למשפט הבא. לא למשפט, ליחידה הבאה. כן. תקראי אותה רצוף. ויחס. אולי, את יודעת מה, אולי הפעם אני אתן לך לקרוא עמוד שלם, שתתרשמו, כן. Mir willen denn einer mit dem anderen sich meshadich sein? Ich heiß, wie man hat mir einen Namen gegeben und lost mich gemacht. Nein, Aderabe, die Scheile Maschmeichem ist eine ganz natürliche Sache. Es liegt so in der Teve, akkurat wie a Tapzuton, jenems, nahe Kapote, mit Afreg. Ma Joker, was kost an Arshin? Arshin זה מידה רוסית של אורך. Wie zu nehmen, umgebeten, a Papyrus bishas jener öffnet sein Tabak-Puschkele auf. Wie reinzustecken die Finger in jenem Tabakkerkele.
טבקרקלה. טבקרקה. קופסה של טבק. כן. ונמן אשמק טבקה. ונמן אשמק טבקה. טבקה. כן. Wie rein zukriegen mit Afus zu jenem in Bissl. עם ביטל. In Bissl. לתוך האמבטיה. Einsunken dort das Verschmelz. קשה לי לקרוא את זה. Einzutun dort das verschmelzte. Verschmolzevete. Verschmolzevete, כן. Fatschelchen. כן. Und reichen damit das Leib. לא, reiben damit das Leib. Reiben damit das Leib. כן. Wie reinzugucken hinten herum zu jenem in Machzer und haben sich von der Herz wegen übermischen a Blättel bis jener hat noch nicht recht zerkeit dort die Wörter von der Tfile. Sie lassen sich zugehen. Zugehen, wie zwei Menschen schmusen zwischen sich. Wo zwei Menschen schmusen zwischen sich. Zulegen an Euer und unser unterzuhören sich zu sehr Schmues. Oder wie fragt zu tun, einem plötzlich von der Heller... Plötzlich oder plötzlich? Plötzlich, כן. Von der Heller Heus, מikoyach seine Geschäften und sich auf ihm mit Eizes, hagam jener genetikt, זה לא ברור. hagam jener genetikt sich in sei klar nicht und kenn on sei wie euch on ihm sich sehr gut begehen. אז זה לך ונקדומה נוחזה בזך. את פה זאת היחידה השנייה. אוקיי. היא הייתה ארוכה מאוד. מהי היחידה? מנדל מויכסטורים מביא כאן עשרות דוגמאות כיצד שני יהודים מתייחסים אלה לאלה מתוך יחס של שבטיות, של קרבה, אפילו כשהם לא כל כך מכירים אלה את אלה. יש פה תיאור קצת הומוריסטי של היחסים האתניים בין יהודים שמרגישים שהם שייכים לאותו שבט. מתחילים עם המשפט הראשון לתרגום. רגע. תקראי אותו עוד פעם. כן. או יחידה. Wir willen denn einer mit der anderen sich meschadech sein? כן. אז הוא אומר, אז מה אכפת לך מה שמי? כן. Wir willen denn einer mit dem anderen sich meschadech sein, תרגום. אנחנו רוצים להשתדך אחד עם השני? כן, והמילה דן, הרי, כן, או האם, כן, אנחנו רוצים להשתדך. אם אנחנו היינו רוצים להשתדך, אז חשוב לשאול מה שמי כדי לדעת מאיזה משפחה, אבל מה פתאום מה שמיכם? מה אתה רוצה לדעת מה שמי?
הלאה. Ich heiß, wie man hat mir ein Nomen gegeben. אוקיי, תרגום. קוראים לי כמו שנתנו לי את השם, כמו שנתנו לי שם. כן. ולוזט mich gemacht, ותעזוב אותי לנפשי. כן, לא מחופ. בשורים, לא מחופ. ותעזוב אותי, לוזט mich gemacht. שוב ביטוי אידיומטי, כן, ותעזוב אותי, מה אתה שואל אותי, מה שמי? זה כבר כמובן התגובה של אברמוביץ' המגיב לצורה איך שיהודים מתייחסים אלה לאלה כשנפגשים. משפט הבא. Nein, אדרבה. Die Scheile משמעכם is a ganz natürliche Sache. אז עכשיו אברמוביץ' הולך אחורה ואומר, תרגום. לא, אדרבה, השאלה מה שמכם היא לגמרי דבר טבעי. נכון. משפט הבא. Es liegt so in der Teve, akkurat wie a Tapzuton רגע, es liegt so in der Teve, עד כאן, תרגום. זה, ליגת הזוי זה שוכב באופן טבעי. לא. או מונח. ליגת הזוי זה שוכב ככה in der Teve, בטבע של היהודים. ככה זה בטבע. לא באופן טבעי, כן? אלא בטבע של היהודים, כן. אז מהמקום הזה מתחילה סדרה של דוגמאות, מה כל כך טבעי אצל יהודים כשהם מתייחסים אלה לאלה, גם אם הם לא מכירים אלה את אלה. עכשיו יתחילו הדוגמאות. האם יש שאלות מצד החברים? עד כאן. יש שאלות? האם זה היה קשה מדי? האם... למה אינדר טבע ולא אינדם טבע? אוקיי, מכיוון שטבע, הטבע האנושי הוא נקבה, די טבע, ולא דר טבע. אם למישהו יש מילון, תסתכלו בטבע, במובן של nature, האופי של האנשים, האם כתוב די או דר. עכשיו, es liegt in der טבע, כי יש לנו המילה in, שאמרנו מילת יחס, ואמרנו שאחרי מילת יחס, די טבע הופך in der טבע. הדי הופך לדר. טוב. עוד שאלות? כדאי לכם לשאול אם אתם מהססים או רוצים לברר משהו, כי בשיעור הבא לא תהיה הזדמנות, כי נלך הלאה. סליחה, פרופסור, נסיר לך באנגלית. מה זה? אני לא הבנתי. נסיר לך, אז מה המשפט? אל תגידי מילה לבד, אלא עוד כמה מילים. גנץ נסיר לך. זה ט', זה לא סמך, נתיר לך. נתיר לך. כן, אבל אולי תגידו לי עוד כמה מילים לקונטקסט. איזה גנץ נתיר לך זוך. זך, לא זוך. זך. לא, זה גנץ נתיר לך זך. זה דבר טבעי ביותר. זך זה דבר נטורלי, דבר טבעי, שאם אני זוכר שם את הטקסט, שיהודי ישאל מה שמכם. למה? כי אחר כך הוא מסביר מה עושים יהודים כשהם נפגשים או כשהם נמצאים ביחד. גנץ נתיר לך. מאוד נטורלי, מאוד טבעי. נטורלי, כן, כן. זה באופי של יהודים. עוד שאלות? לא. מה השעה עכשיו? 7:21, יש לנו עוד 9 דקות. אני מזכיר לכם שוב את בקשתי. בשיעור הבא אני מאוד מבקש
שבכתב יד תעתיקו עמוד אחד שלכם, לא של הטקסט, עמוד במחברת, כן? ביד, כי ברגע שאתם תצטרכו להתמודד עם כתיבה ביד של הטקסט, וכמובן אני אצטרך לחפש דרך לבדוק מה כתבתם, אז נוכל לראות איפה הקשיים. אוקיי. בלה, נמשיך? עכשיו באות הדוגמאות, כן? מה כל כך בטבע של יהודים. דוגמה ראשונה. עקורת וי, הטפצוטון ינם סנאי קפוטה מתאפרג, מה יוקר, וסקוסט און ארשין, וסקוסט און ארשין. אוקיי. אקורט, הוא אומר, הוא נותן דוגמאות, אקורט, בדיוק כמו. בדיוק, אקורטניה. כן, בדיוק כמו. עכשיו נותנים דוגמאות מה עושה יהודי ליהודי אחר בלי שביקשו ממנו. הטפצוטון ינם סקפוטה כתוב? כן. כן. ינם נאיה קפוטה. מה זה הטפצוטון? לנגוע. לנגוע, הטפטון, כן, לגעת ביד, כן? למשש. הטפצוטון ינם סנאי קפוטה, למשש, בלה? למשש את הקפוטה החדשה של ההוא, של מישהו. של מישהו, כן, קפוטה זה the long garment שיהודים לבשו, כן, הקפוטה השחורה, כן. עם שאלה, מתאפרג. מתאפרג, עם מעשה של שאלה, כן? זה אפילו לא פרגה. הפרג זאת אומרת, עם מין שאלה דרך אגב כזאת, כן? אינקוויזישן אפשר להגיד, כן? מה שואל יהודי אחד ליהודי שני שהוא פוגש ברחוב, רואה שהוא לבוש עם קפוטה, ורוצה לדעת איזה מין בת זה. אז מה הוא שואל אותו? מה יוקר? מה יוקר? כמה עולה? כמה עולה? כן? ככה, out of the blue, הוא לא מכיר את היהודי, אבל מה זה משנה? הוא רוצה לדעת מה יוקר, כמה עולה? אנרשין. ווס קוסט אנרשין. כן, כמה עולה, אני לא יודע, ארשין אם זה מטר או משהו ברוסית, אפרים יגיד לנו בשיעור הבא, כן? זה מידת אורך. כמה עולה, נגיד מטר, כן? כן. ויצונמן אומגבטן. רגע, עכשיו דוגמה אחרת של ההתנהגות הטבעית, השבטית. אנחנו קוראים לזה סחבקית, פרופסור שיינטון. בדיוק, ההתנהגות הסחבקית עם מישהו שאתה לא מכיר. כן, ויצונמן. מאיפה אנחנו? ויצונמן אומגבטן, הפפירוס. רגע, ויצונמן אומגבטן. לקחת בלי לבקש, כמו לקחת בלי לבקש. נכון, לקחת מה? הפפירוס. הפפירוס, סיגריה. כן. בש"ס, ינר, אפן זין טבק פושקלה אויף. תרגום. פושקה טבקי. כן. בזמן שההוא פותח את הקופסת טבק שלו. כן, יפה. אז לוקחים סיגריה בלי לבקש. כן. רגע, עוד דוגמה, כן, זו הדוגמה השלישית כבר, כיצד מתנהג יהודי באופן טבעי, עם מישהו שהוא לא מכיר, אבל הוא יודע שהוא יהודי. כן, ויצו. reinzustecken die Finger in jenems טבקרקלה. תרגום. כמו לדחוף את האצבעות, או את האצבע, לא, לא. אם זה אצבע אחת, זה וידן פינגר. כן, כן. וידן פינגר. פה זה די פינגר, זאת אומרת רבים. לדחוף את האצבעות.
לקופסת הטבק של השני, של ההוא, כן, ונמן אשמק טבקה, ולקחת, זה טבק הרחה, זה לא עישון, כן. ולקחת בשתי אצבעות, אני אסביר לכם למה אני יודע, לא הייתי אז, כן? לקחת בשתי אצבעות, קצת טבק ולהריח. זה מה שקרה לי כשהייתי עד גיל 14. הייתי הולך עם הסבא והסבתא והאבא לבית הכנסת בשבתות, והיה לנו מקום קבוע, ומאחורי האבא שלי, ישב יהודי שהיה לו טבקרקלה, כן? וזה קרה, רבותיי, זה בשנות ה-40, ואפילו ראשית שנות ה-50, במאה שעברה, הייתה לו הפושקלה כזה, קופסה קטנה, והוא היה מכבד אותי, היה פותח את הקופסה, ומראה לי אותה, ואני בשתי אצבעות הייתי לוקח קצת טבק להערכה. כן. אוקיי, אז יש לנו זמן לעוד דוגמה? עוד, מה השעה? יש לנו עוד 3 דקות. אוקיי, עוד דוגמה. Wie reinzukriegen mit Fuß zu jenem in Bittel. אוקיי. Wie reinzukriegen, פעולה טבעית במרכאות. לזחול עם רגל שלמה, צוינם, להוא עם ביטל, או לאמבטיה, או למקום איפה שהוא מתרחץ, כן? Eintunken dort. Eintunken, לטבול שם, Eintunken לטבול, כמו ב4 קושיות בפסח, כן? כן. שתי פעמים, טונקן מיריין, צווימול. כן, לטבול שם. Das verschmolzte פצ'לכן. אוקיי, אז מה טובל ההוא אצל ההוא? דפצ'לכן, את הסודר, כן, את התיכל, כן, איך נגיד בעברית? מטפחת. את המטפחת. אבל מה זה? פשמולצוותה, המוכתמת מלאת כתמים, כן? שמלץ, זה מה משמץ, המלוכלכת, כן? ולעשות מה? Und דרמית דוס לייב. כן, ולקחת, כי זה מים, כן? אז טובלים את ה איך אמרנו? מטפחת. מטפחת, und דוס לייב, ולשפשף את הגוף של עצמך. עד כאן. זאת אומרת, היו כמה דוגמאות שהולכות ונעשות יותר גסות ופחות נעימות של כניסה לפרטיות של הזולת. אין גבולות. עכשיו, בהבדל גדול, כן, כאשר ישראלים נפגשים בחוץ לארץ, בקים, אלא יש גם התופעה השונה. אם אתה רואה בחוץ לארץ ישראלים, יש משפחות שאומרות, בוא נדבר טורקית, כן? שלא יבחינו שאנחנו ישראלים. יש שתי התגובות. אני חושב שכאן אנחנו נפסיק, לא לפני שאני מבקש, בכל לשון של בקשה לטובתכם, תעתיקו ביד עמוד שלכם, של הטקסט שלפניכם. אתם כולכם קיבלתם אותו. אני רוצה גם לשאול משהו, חלק כבר שמעו את השאלה הזאת, אם תהיו מוכנים שאת השיעורים הבאים במקום יום שלישי נעשה ביום רביעי. על זה, בלה, על זה אנחנו ביקשנו מאפרים שיכתוב לכולם, וברגע, והוא צריך לקבל תשובה, ודאי התשובות אצלו, ברגע שכולכם יענו, אבל גם אם לא תענו עד יום שלישי הבא,
כן, אני אדבר עם אפרים מחר, ואם כולם יסכימו, אתם מסכימים? יש פה מישהו שקשה לו? לי זה יותר נוח. יופי. מי מדבר? יהודית. יהודית. בלה, זה מאוד חשוב לך? כן, הייתי מאוד רוצה. אם זה לא מפריע למישהו באופן קשה. אז מישהו פה לא מסכים, או כולכם יכולים להעביר את זה ליום רביעי ב-6? אף אחד לא מתנגד. יופי. אז אם ככה, אני אדבר עם אפרים, שהוא יכתוב לכולכם, כדי שיהיה ברור, אתם פועלים לפי המנהל האדמיניסטרטיבי הרשמי, הוא יכתוב לכם. אני אבקש ממנו, אפילו היום בערב, שהוא יכתוב לכולכם, שאנחנו עוברים ליום ראשון אותו דבר ב-6, ויום רביעי ב-6. יופי. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור, תודה רבה. תודה רבה. ואני מבקש קצת סבלנות. זה הולך לאט, זה צריך ללכת לאט. אם מה שאנחנו עושים אתם קולטים, אז בסוף זה רק רווח שלכם. וגם שלי, כי אני אוהב להסביר. אוקיי, להתראות. תודה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה, בלה, תודה רבה. להתראות. תודה לכם. תודה.